שלום לכם. אנחנו כזכור מנסים לבנות את כל המתמטיקה על בסיס קבוצות. והפעם הגענו למושג מרכזי במיוחד, אולי המושג המרכזי ביותר במתמטיקה, פונקציות. מה זו פונקציה? הדרך האינטואיטיבית לחשוב עליה היא בתור משהו שלוקח קלט, עושה לו מישמש ומוציא פלט. הפונקציה מתרחשת בשלב המישמש הזה. הנה דוגמה שרואים בבית הספר. פונקציה שלוקחת מספר x ומעלה אותו בריבוע. כלומר, המישמש כאן פירושו הוא לכפול את המספר בעצמו. והנה עוד דוגמה. פונקציה שלוקחת זוג של מספרים ומחברת אותם. כלומר, מה שאני אומר כאן הוא שפעולת החיבור היא בעצם סוג של פונקציה. ולא חייבים לדבר דווקא על מספרים, כן? הנה דוגמה לפונקציה שלוקחת זוג של קבוצות ומחזירה את הייחוד שלהן. אז מושג כלשהו של מה הפונקציה אמורה להיות, יש לנו. השאלה היא, איך מגדירים את זה פורמלית בשפה של תורת הקבוצות? וכאן אנחנו בסיטואציה דומה לזו שהיינו בה בהקשר של יחסים. גם אז התלבטנו האם להגדיר יחס באופן כללי על ידי איזשהו חוק מפורש שאפשר לתאר בתור נוסחה או משהו דומה. גם עם פונקציות אולי היה אפשר לעשות משהו כזה. כל הפונקציות שנתתי עד כה בתור דוגמה אכן מוגדרות עם חוק מפורש כלשהו. אבל במתמטיקה אנחנו מעדיפים להיות כלליים יותר. וזה יאפשר לנו לדבר גם על פונקציות שאי אפשר לחשב או לתת להן תיאור מפורש. אז בואו נחשוב שנייה על מהי פונקציה. אמרתי שפונקציה היא משהו שלוקח קלט ומחזיר פלט ובאמצע יש מישמש. עכשיו בואו נעשה דבר מאוד פשוט עם המישמש שבאמצע. פשוט נשכח אותו. נתעלם ממנו. הוא לא יהיה חלק מהגדרת הפונקציה. עם מה אנחנו נשארים? עם הקלטים והפלטים. כלומר, עם קבוצה של זוגות מהצורה XY, כך ש-X הוא הקלט ו-Y הוא הפלט שמתאים ל-X. יש לנו כבר שם לקבוצה כזו של זוגות. יחס. במילים אחרות, פונקציה הולכת להיות מקרה פרטי של יחס. אבל מה מבדיל אותה מיחסים כלליים? ובכן, בתיאור שלי של מה הפונקציה עושה עם קלטים היו שתי הנחות מובלעות שעכשיו אגיד במפורש. ראשית, הנחתי שלכל קלט הפונקציה מוציאה פלט. היא לא יכולה פתאום להיתקע ולהתפוצץ במקום להוציא פלט. היא חייבת להוציא פלט. שנית, כשאמרתי שלכל קלט יש פלט, הנחתי במובלע שהפלט הזה הוא יחיד. המישמש לא יכול פתאום להוציא שני פלטים לא קשורים זה לזה, או להוציא פלט שונה בכל פעם שהוא מופעל. את שתי התכונות הללו אפשר לנסח בתור דרישות פורמליות מיחס. אז בואו נעבור להגדרה הפורמלית. ניקח שתי קבוצות AB כלשהן. הן לאו דווקא חייבות להיות שוות זו לזו. ועכשיו נגדיר את המושג של פונקציה מ-A ל-B. פונקציה כזו היא שלשה שכוללת את הקבוצה A שנקראת תחום הפונקציה, את הקבוצה B שנקראת טווח הפונקציה, ואת היחס F שהוא יחס מ-A אל B שמקיים את שתי התכונות הבאות. תכונה מספר אחת נקראת קיום, והיא אומרת שלכל A קטן ששייך ל-A קיים B קטן ששייך ל-B, כך שהזוג A פסיק B שייך ליחס F. תכונה מספר 2 נקראת יחידות, והיא אומרת שאם עבור A קטן ששייך ל-A קיימים שני B'ים קטנים ששייכים ל-B, כך שהזוגות A פסיק B1 ו-A פסיק B2 שייכים ל-F, אז במקרה הזה בהכרח B1 שווה B2. כלומר, הפלט הוא יחיד. זו ההגדרה של פונקציה, אבל יש עוד כמה עניינים של סימון שאני רוצה לתאר. עד עכשיו, כדי לתאר שזוג איברים נמצא ביחס, או שכתבנו אותו בסוגריים והשתמשנו בסימן השייכות, או שכתבנו אותו עם סימן היחס באמצע. עבור פונקציות יש שיטת סימון אחרת, שהיא זו הנפוצה ביותר. כותבים את שם הפונקציה, ואז בתוך סוגריים כותבים את הקלט, כלומר את האיבר השמאלי בזוג. זה מתאר באופן מובלע את האיבר הימני גם בלי שנכתוב אותו במפורש. צורת הכתיב הזו
מניחה את תכונות הקיום והיחידות של הפונקציה, אחרת הסימון הזה של f של a קטן היה עלול להתייחס ליותר מדבר אחד, או להתייחס לאפס דברים. ועכשיו לסימון האחרון שאני רוצה להראות. נניח שיש לי שתי קבוצות, a ו-b, ואני רוצה להסתכל על הקבוצה של כל הפונקציות מ-a אל b. אני מסמן את הקבוצה הזו ב-b בחזקת a. אני יודע שזה סימון קצת מבלבל, כי איכשהו מדגדג לי באינטואיציה, ש-a אמורה להיות דווקא בבסיס של החזקה, ודווקא b במעריך שלה, אבל יש לזה היגיון, כי לא קשה להראות שאם a ו-b הן קבוצות סופיות, אז הגודל של קבוצת כל הפונקציות מ-a ל-b הוא בדיוק הגודל של b בחזקת הגודל של a, מה שמתאים בדיוק לשיטת הסימון הזו. זה מסיים את ההגדרות, ובפעם הבאה נראה דוגמאות, כי כמה שיותר, יותר טוב. להתראות.